שבעה בדצמבר 2002, שעות הצהריים. אלי פימשטיין, תושב שכונת קריית היובל בירושלים, התקשר למשטרה ומדווח שהודיה, ביתו בת השנתיים, נעלמה מהבית. פימשטיין מספר לשוטרים כי הושיב את הפעוטה לצפות בקלטת וידאו ונכנס לשירותים. כשחזר, כך סיפר, נחרד לגלות שביתו איננה. פימשטיין מתקשר לרוני קדם, אמא של הודיה שחיה בנפרד ממנו, ושניהם יוצאים לחיפושים אחר ביתם. כל דבר, מחשבה הכי פרועה, להתקשר למשטרה, זה הבת היחידה שלי. אני נורא מבקשת מכם, תעשו הכל למצוא לי את הילדה. ילדה טובה. אלפי אזרחים נענו לקריאה והצטרפו לחיפושים אחר הפעוטה הנהדרת. 3,000 מתנדבים באו לכאן גם היום מכל רחבי הארץ. אנחנו מוכנים להפסיד ימי עבודה ולעשות את העבודה. דבר ראשון, אני רוצה להודות לכל אלפי אנשים שהגיעו, תודה רבה, אתם עוזרים לנו, אתם חשובים לנו. אנחנו צריכים אתכם. אל תפסיקו לחפש את הבת שלנו, אנחנו רוצים את הבת שלנו. 3 ימים נמשכו החיפושים עד שלמשטרה הגיע מידע שעל פיו חודש לפני שהודיה נעלמה נראה אדם, שתיאורו דומה לזה של פימשטיין, כשהוא חופר בור ביער המגינים סמוך לירושלים. שוטרים נשלחו מיד לעצור את פימשטיין בעוד חבריהם הגיעו ליער, שם איתרו את הגופה שנגברה מתחת לאדמה ובכך שמו קץ לתעלומה. האב ששיגע מדינה שלמה נשבר והודה כי הטביע את ביתו באמבטיה כדי לנקום באימה שאיתה היה מסוכסך. פימשטיין שיחזר את המעשה בפני החוקרים ובחקרתו התברר שחודש לפני הרצח הוא תכנן לראות בהודיה בראשה ולפצוע את אימה כדי שתישאר בחיים לסבול. ביולי 2004 גזר בית המשפט המחוזי בירושלים עונש מאסר עולם על פימשטיין לאחר שנקבע כי הוא קשיר לעמוד בדין. שנתיים לאחר מכן הוא חויב לפצות את המשטרה בכ1.5 מיליון שקלים בגין הוצאות החיפושים אחר ביתו.